אני באה למשל באוטובוס מירושלים, אני יורדת תחנה לפני רק כדי לא לעבור פה. זה פשוט זוועה. צודקת, למה היא צודקת? אני נולדתי פה, גדלתי פה, כל החיים שלי אני כאן. ומה? אני נולדתי לתוך החרא הזה, לתוך הצבא, הגועל נפש הזאת. כן, למה? משתנה אחת גדולה, מלא נרקומנים, מלא הומלסים, מלא הזויים. אי אפשר ללכת פה ברחוב, לא בשום שעה. ומה את חושבת שצריך לעשות? א', להוריד אותה. זה, בוא נתחיל שיקום דרום תל אביב, קודם כל להוריד את החרא הזה. אנחנו באנו לכאן היום כדי לדרוש להוציא את התחנה המרכזית מכאן מיד! תחבורה ציבורית מודרנית היא רשת, היא לא צריכה להביא את כל האוטובוסים למקום אחד כדי שהם יצאו ממקום אחד. המבנה העצום והמוזנח הזה, שבית משפט כבר קבע שנצבה בהנהלת קובי מימון, מזניחים אותו בכוונה. אז עכשיו משרד התחבורה רוצה להאריך את החוזה שלהם בעוד 24 שנה של הזנחה קיצונית, ואנחנו פשוט לא מסכימים לזה שייתנו לבן אדם, לחברה הזאת, להמשיך את המצב המופקר פה. תראה, אנשים זרוקים ממש על הדלת של התחנה, וזה קצת מזעזע. הם רוצים לצאת מזה, אבל אין את המאמץ שמישהו עוזר להם, אתה מבין? יש לי מסר לממשלה ולכל הקקות האלה שיושבים שם בירושלים וטוב להם, עם מזכורת יפה שלהם, שיתחילו להשקיע במי שבאמת צריך את זה, למה יש פה סקנות מצלות שואה שלא יכולות לעשות לרדת לקנות במכולת. להרוס את המקום הזה ולבנות בו משהו שלא יזהם את המקום וגם שזה יהיה מקום טוב. הנוהל שהיה בשב"ס, וזה בעצם היה איזושהי מדיניות שאפילו לא פורסמה אף פעם, ששב"ס מפריד בין מי שהוא מגדיר שיש לו זהות ברורה למי שיש לו זהות לא ברורה, שזה לא ברור מה זה הזהות הזאת ומה זה אומר ברורה, ומי שזהותו לא ברורה יוחזק בהפרדה. ממחקר שאנחנו עשינו בנושא הזה, שבעצם עקב אחרי כל התיקים הפליליים שמעורבים בהם טרנסיות וטרנסיות ופורסמו, וגם על ידי לדבר עם אנשים שהיו בכלא ושמעורבים בדברים כאלה, עלה שאף פעם, אף אחד הזהות שלו לא היה ברורה, כולם הוחזקו באגף הפרדה, ואמרנו לבג"ץ, אין בעצם שום הצדקה להתייחס באופן כזה לאסירים טרנסים. בעצם לא עשו שום דבר רע שמצדיק שכל הכליאה שלהם נעשית באיזשהו מצב של עונש. והמדינה אמרה, אין בעיה, בסופו של דבר, היא קודם כל הכריזו שהם לא מחזיקים בהפרדה, ובעצם שכל מקרה נבחן לגופו. ובית המשפט אמר למדינה, תשמעו, גם אם אין לכם מדיניות, יש פה סיטואציה שדורשת שתהיה איזושהי מדיניות, ואמר להם, אתם צריכים ללכת ולהביא לי איזשהו מסמך. המסמך הזה אומר, אין יותר הפרדה ובידוד, לכאורה. כי אנחנו לא יודעים איך הוא יושם, אולי הם יגידו שיש איזו סכנה ממשית גבוהה לביטחון, או כל מיני דברים כאלה, אבל בכל אופן זה שינה את המצב שזה לא האוטומט ושלא צריך הצדקה. ולגבי השאלה באיזה מתקן יוחזק האסיר, אז הוא אומר דבר מאוד מעניין, הוא אומר, ההחלטה הזאת תתקבל כן לגבי כל אסיר, אבל להתחשב לא רק בחזות שלו, בשלב שבו הוא מצוי בהליך, אלא גם בהגדרתו העצמית, שזה דבר חדש, והם בעצם אומרים, אנחנו נשאל את האסירים איך הם מזדהים ואיפה הם רוצים להיות. אבל עדיין יש שם כל מיני דברים שאנחנו חושבים שהם בעייתיים, כמו למשל שהוא מאפשר כן להחזיק בהפרדה לתקופה של 5 ימים, שזה אומר שבעצם כל מי שנעצרת ללילה ודברים כאלה, עדיין כאילו יהיה מותר להחזיק אותה בהפרדה. גם הנוהל הזה, כמה שהוא מתקדם, הוא עדיין עושה איזושהי הפרדה, אז אמרתי, הוא אומר כל האסירים הטרנסים לכאורה, כל מקרה לגופו, לפי הגדרתם עצמית וכו, אבל הסעיף אחר כך אומר, אבל מי שהשלים את ההליך, הוא יהיה יוחזק במתקן לפי זהות המגדר שלו. ההפרדה הזאת, הבינאריות הזאת שמיוצרת בין מי שישלים למי שלא ישלים, אין לה, אני חושב, הצדקה בחוויית החיים, ובטח לא שאנחנו מדברים על סיטואציה של כלא. אין לזה גם הצדקה מבחינה עקרונית, כאילו אדם יכול להיראות במגדר של עצמו לכל דבר, וגם לא, לפעמים לא לעבור שום הליך רפואי כזה או אחר. הם הכניסו איזושהי פרוצדורה של איך מחפשים על הגוף,
של אנשים טרנסים, שמצד אחד אומרת, חובה לשאול את הבן אדם מי אתם רוצים שיחפש עליו, אבל מצד שני מטווה איזושהי פרוצדורה משפילה כזאת, שמגיעים גבר ואישה לחדר, והגבר מחפש על החלקים היותר גבריים, והאישה מחפשת את החלקים היותר נשיים. שזה סיטואציה משפילה שלא מקובלת עלינו. אז הדברים האלה גם נמצאים שם, כן? אז אנחנו קיבלנו פה 180 מעלות אחורה מההפרדה, שזה דבר, הישג שבאמת אין כאילו לזלזל בו, אבל עדיין בתוך הנוהל הזה יש עוד הרבה דברים שאנחנו צריכים להילחם עליהם. תקרית בהילטון נילוס בבימויו של טריק סלח הוא מותחן פוליטי המתרחש במצרים של שלהי ימי מובארק ותחילת המהפכה. גיבור הסרט בלש במשטרת קהיר, החוקרת רציחתה של זמרת מועדנים מפורסמת, ומגלה שחיתות במוקדי הכוח של מצרים. הסרט פתח את פסטיבל סולידריות וזכויות אדם בסינמטק תל אביב. הוא לא סרט אופטימי במובן שאין לו סוף שמח. נשאר הדחף הזה למאבק, וזה המסר שאיתו הסרט מסיים, וזה מסר של תקווה, כי כמו שאומרים, איפה שיש מאבק יש גם תקווה. דווקא בימים אלה אני מאמינה שלקולנוע, למוסיקה ולאומנות בכלל, יש תפקיד משמעותי במאבק על זכויות אדם בישראל. בימים שיש דרישה שתכנים אומנותיים יתיישרו עם שלטון, אני כאן כדי להגיד לא. לא נאמנות באומנות, אלא נאמנות לאומנות. אני חושבת שדרך אומנות, דרך סרטים, דרך ספרים, דרך מאמרים, אפשר בהחלט ליצור איזשהו שינוי חברתי, אפשר להביא למודעות חברתית מאוד גדולה. All art, movies, literature, TV, if it's done by people who have a commitment to changing and improving society, it can be a very powerful force. And I think particular movies can do that. אז האם לאומנות או בפרט לקולנוע יש את היכולת להשפיע ולהוביל לשינוי פוליטי? אצלנו צריכה לתרבות רק הייתה מצד ישראלית, צריכה להיות גם בוס של עצמך. האם סרט יכול להוביל לסולידריות בין קבוצות שונות בחברה? אני הרי הורשעתי בגין כתיבת שיר. זאת אומרת שאומנות יש לה את הכוח להביא מטעם השלטון את העמדה שזה מפריע. אומנות היא מרחב הרבה יותר פתוח להביע דעות, להנגיש רעיונות, לתאר מציאות, לחשוב על אלטרנטיבות, אז באופן טבעי אומנות זה כלי משמעותי מאוד. עומר, או הג אישי, בס אמתיק אלמסנע, רחה דרה מלאי שבתייה. المصنع انقصف عام 2014 لكن حنبني كل شيء من جديد في السابق كنا نبيع كتير بوزة وحلويات في الضفة لكن من سنوات إسرائيل بتمنعنا من التسويق في الضفة نيفو نيفو بين أدام إذا نفال علي مالتي ما له بلي يعني بخلال ما هو بين أدام من السودان ما بتتم حليتا بين أدام يعني كلكاخ لكحت زعلك סידר לי את החדר, לקח אותי לעבודה, ועבר איתי, מה זה גיהנום? רק אלוהים יודע. באופן שכולם צועקים, אנחנו נגד הגירוש ועושים הפגנות, והכל נורא רועש וכועס ומיליטנטי כזה, ופה זה בא ממקום אוהב, ממקום של אהבה, של שני אנשים שמאוד, שמתחברים אחד אל השני, והוא לא בא במקום של להגיד זה לא טוב וזה כן טוב, אלא אני כזה ואני כזה ואנחנו יכולים להתחבר, ובואו נראה מה זה עושה ביחד ומה זה אומר הלאה. פסטיבל סולידריות מתקיים זו השנה השישית. הפסטיבל מציג מבחר רחב של סרטים מארץ ומעולם, עלילתיים ותיעודיים, המתעסקים בסוגיות מרכזיות בנושא זכויות אדם ובמאבקים חברתיים פוליטיים. הפסטיבל מאוד גדל, מאוד התפתח, הוא מאוד התרחב גם מבחינת הנושאים שהוא עוסק בהם. הוא לא עוסק רק בנושא של כיבוש, אלא גם בנושאים של הקהילה הגאה, שהצלחנו להשיג שני סרטים מצוינים, איכות הסביבה, שחיתות שלטונית, סחר בנשים, עונש מוות. יש הרי איזושהי מציאות שבה
עולם התוכן של זכויות אדם, יחסי כוחות בחברה, השיח האינטלקטואלי הזה, הוא מצוי בקרב ההגמוניה. הוא לא נועד להגמוניה, הוא נועד למי שזקוק לזכויות. לא זקוקים לזכויות פה בטברנה של מרכז תל אביב, הסינמטק. אז כן, רוב מי שמגיע לכאן הוא הקהל המסורתי של הסינמטק, המשוכנעים. אז איך באמת אפשר להגיע לקהלים נוספים בעלי דעות מגוונות ואף סותרות? אני חושב שגם אם ינסו להקרין סרטים כאלה, נגיד בבתי ספר, אז אין לי שום ספק שישימו לזה רגליים וימנעו את זה. זכויות אדם הם מילה גסה פה במדינת ישראל היום. זה רק עניין של חינוך. פשוט חינוך בבתי ספר. בשנה האחרונה הפסטיבל יצא אל הפריפריה. מדי חודש הוקרנו סרטים, התקיימו הרצאות ודיונים עם הקהל בנושא זכויות אדם. פרויקט שנקרא סולידריות בפריפריה בשיתוף עם ארגון מזון, ארגון אמריקאי שעוסק ברעב, עוני ואי ביטחון תזונתי. אנחנו פועלים יחד איתם בפריפריה, מקריית שמונה ועד שדרות. אנחנו מקרינים סרטים במקומות קטנים, בחינם, ומביאים מרצים ואנשי החברה האזרחית לדבר עם הקהל, וזו דרך נפלאה, ואנחנו גם רואים במקומות מסוימים תוצאות. כמה שיותר אנשים שיש להם מודעות ופריבילגיה וכלים יצאו החוצה ויסבירו וילמדו ויחזיקו יד ביד, זה לא רק לדבר על סולידריות, אלא זה גם להגשים אותה. بعمل هيب هوب لنفسي يعني لو نظام اندرجراوند بطلب برسم خطوة ببدأ اهدى مبدأ بس هالمرة اقوى وصل قصة اخوة بيجتمع فبنرتفع سار ابراهيم العمر 28 سنة انا اخترت اللي هو الميوزك ثيوري ميوزك برودكشن الشيء اللي انا بشتغله يعني لان ارتست بشتغل هيب هوب فانا اللي بعمل موسيقى تبعتي وانا اللي بشتغل المشاريع تبعتي باسم الراب بحلف ان العدل هو سبيلي باسم الراب بحلف انه ما انسى تاريخي كنا باسم الراب مدينة تحت ارضي خطوتي جابي سلبي والنتيجة نور الراب العربي لما مصاب الانتفاضة من 12 سنة قعدت 4 ساعات في البيارة بانزف وعشت خسرت كلية وخسرت جزء من الكلية التانية وعشت على كرسي بعدها خلصت جامعة وكملت حياتي كأي إنسان طبيعي ويمكن أفضل لأنه إصابتي كانت حافز إلي إنه لازم أنا استمر لازم أثبت وجودي في المجتمع بدأت في المجتمع زي مجتمعنا صعب جدا لا يتقبل أي شيء مختلف عنه وأنا صار لي سنين بحاول أثبت فكرة واحدة لأنه الناس اللي في وضعي كانوا بحاولوا يثبتوا إنه إحنا بحاجة إنه نندمج مع المجتمع أنا بعرض أنا ما بدي أندمج مع المجتمع أنا بدي المجتمع يجي يندمج معه عشان يستفيد من الطاقات اللي عنده يعني في عنا شباب احنا مثلا عندهم حالات زي يعني مقاعدين او عندهم بكر عملوا اشياء كبيره وكويسه كتير للبلد في منهم فنانين في منهم رياضيين في منهم لكن ما بيعترفوا فينا صاحي فني صافي ما تحكي عني غافي ما بصوم بسلاح بقوم بمك بصفقه صف ثقافي هذا سنين احنا محتلين من قبل ما انا ولادي من قبل ما ابوي ينولد ولكن مش المشكله مش بس الاحتلال مش ممكن يكون الانقسام لو بدنا نقول انحلت المشاكل لا لسه في امور كثير عالقه انا شايف وضع الصعب اللي احنا فيه بيصنع من الانسان شخص صلب بخليه يقدر يقاوم بخليه يقدر انه بده ينتج شيء بده يعمل شيء لكن في ظل الحصار اللي احنا فيه الكهرباء ضلت تقطع فترات طويله مشكله يعني هاي كيف بدي انا اشتغل على الجهاز انه اسجل كيف بدي اشتغل الشغل تبعي فبنلجأ انه نطلع برا ونقعد بالاماكن العامه زي هيك والوقت بضيع من غير ما ننتج اي شيء باسم الرب הדעה הרווחת היום היא עדיין שתראי איך את מתלבשת ולא תראי איך אתה מתנהג. כשמדברים על הטרדות מיניות נוטים להאשים את הקורבן. כל בחורה שחפתה הטרדה חפתה גם את השאלה מה לבש. לי יש עמדה ברורה בנושא שאין שום קשר בין לבוש לבין הטרדה ועניין אותי לשמוע מה אנשים ברחוב חושבים על כך. אני חושבת שהטרדות מיניות זה דווקא על איך שהבן אדם עצמו מתנהג.
לא דווקא איך שהיא מתלבשת, היא יכולה להתלבש איך שבא לה. בן אדם שהוא מטריד, הוא מטריד, זה לא ממש משנה את מי הוא יטריד. בחורה שלבושה בצורה פרובוקטיבית יכולה למשוך יותר מבטים, אבל הטרדה, למה היא צריכה לכוות הטרדה? יש קשר להטרדות מיניות וללבוש. זה מגרה גברים, ובצדק. זה לא בסדר, אבל זו המציאות שלנו. אנשים שמרשים לעצמם להטריד, מה שהם אוהבים זה להרגיש את הכוח שלהם על מישהו שהם מטרידים, וזה לא משנה איך הוא לבוש. אף גבר לא יכול לבוא ולגעת בה בגלל איך שהיא לבושה, גם אם היא תצא עם תחתונים וגופייה. בחורה לא יכולה להתלבש איך שהיא רוצה, וזה גם בעיה שהבנים חושבים ככה. צריך לחנך את הגברים בעיקר. שילמדו יותר לשלוט בעצמם, ולא אם רואים בחורה של לבושה טיפה יותר כאילו חשוף, אז לא דווקא להתאפל עליה. כאילו לא להתאפל בכלל. הורים רבים נוטים לחשוב שאם תתלבשי ותתכסי, תהי מוגנת מפני הטרדה. אבל בתכלס, האם ג'ינס וחולצה ארוכה הם באמת מה שיגנו על הילדה שלכם מפני הטרדה? להורים יש איזשהו משהו להגיד לי על הלבוש שלי. רואים לי כאן ושם, ואני פשוט מחליפה חולצה. הם לא מוכנים לתת לי להיות לבד ברחוב, וזה לא משנה מה אני לובשת. אמא גם צריכה לשמור ולדבר הרבה עם הילדה, לפני שהיא יוצאת מהבית. אבא שלי עוד פרסי. בחיים לא שמעתי ממנו ביקורת על זה שאני הולכת עם חשוף. בת צריכה להיות צנועה ולשמור על הלבוש שלה. אני חושבת שבנות צריכות לתלבש איך שהן רוצות ואיך שהן מחליטות עליו, לא איך שהחברה אומרת להן. אחרי התשובות ששמעתי, ישבתי לשיחה עם יובל, פעילה פמיניסטית ששיתפה אותי בסיפור האישי שלה במטרה להעביר מסר לאנשים שעדיין חושבים שיש קשר בין לבוש להטרדות מיניות. על בשרי אני כבר יודעת שאין שום קשר בין הלבוש שלי להטרדות מיניות, כי עברתי את זה כשהייתי עם פיג'אמה ועם פוך, ועברתי את זה כשהייתי עם שורט וגופיה. התחושת מועקה הזאת שאין לך באמת עם מי לדבר, כי את מרגישה שאולי לא הייתי צריכה להתלבש ככה, אולי לא הייתי צריכה להסתובב באזור הזה, כי מה שחווית זה אשמתו של מי שעשה לך את זה. זה אשמתו בלבד. לא משנה איך התנסחת, איך התנהגת ואיך רקדת, אין לזה מקום בכלל בשאלה של למה זה קרה לך. באמצעות מסע דילוגים בינלאומי והיסטורי קצרצר, באמצעות פירוטכניקה זולה בסגנון בת יאוזיאל, אני אציג בפניכם בדקות הקרובות את דרך הפחם, ואני אטען שהדרך הזאת היא דרך ראויה עבור ערים וקהילות שמבקשים לקחת חלק ואולי אפילו להוביל את המאמצים הנמשכים להפוך את עולמנו זה למקום שנחמד ונעים לחיות בו. אני אייל ביגר, כאמור, מנהל פרויקט דרך הפחם, מיסודה של יוזמת האנרגיה הטובה. דרך הפחם מתחילה בסיפור טוב מהעבר. האינדיאנים של עמק האמזונס גידלו את מזונם על שדות גדולים שבהם הם מטמינו פחם בתוך הקרקע, מתחת לצמחים. ושיטת הגידול הזאת הזינה 8 מיליון אנשים שחיים באחד המקומות עם האדמות העניות ביותר על פני כדור הארץ, חוץ ממדבריות, וזאת בגלל שהגשם התחוף בג'ונגלים שוטף את חומרי ההזנה מהקרקע בצורה מהירה, והם הצליחו. הם הצליחו עד שהגיעו הכובשים הספרדים, שלחו אותם לב שהם שלחו אותם, ואותם שדות פחם נטושים הצמיחו חופות ג'ונגל גדולות וגבוהות וצפופות מהממוצע. על אף הזמן הרב שעבר, אפשר לראות האדמות האלה, הטרפרט, האדמה השחורה נותרה במקומה בצורה יציבה עד היום הזה. שימוש בפחם לצורכי חקלאות, יש לנו עדויות במקומות שונים בעולם, ובעיקר מיפן. הפחם הזה מיוצר מעץ. בגדול זה דומה ביסודו למה שחלקכם מכירים מהמנגל. זה אותו דבר. נדלג 300 שנה קדימה בהיסטוריה למכרות הפחם של אנגליה, ששם עסוקים כל היום בקריאה של פחם אבן, פחם מחצבי בין מאות מיליוני שנים מהאדמה, ושריפתו לטובת חימום ובישול. כשנמאס לאנגלים מימי התאום שמציפים להם את המכרות, הם ממציאים את המכונה הראשונה, מייעלים את התהליך של הקריאה ומזניקים באחת את המהפכה התעשייתית. חשוב לזכור שהעידן התעשייתי כולו על כל מגרעותיו ומעלותיו מבוסס על פעולה של הוצאת דלקים מחצביים, פחם, גז ונפט, מקליפת כדור הארץ ושריפתם. יש הטוענים ששחרור מאגר הפחמן אדירים כאלה עם קליפת כדור הארץ לאטמוספירה מערערת את היציבות האקלימית של הכוכב. יש הטוענים. לא כולם, אבל יש. נחזור לארץ ישראל שלנו, ששדותיה, מטעיה, יערותיה, עריה וכפריה מייצרים בשנה, כל שנה, כ1.25 מיליון טון
של חומר שנקרא גזם. הנה גזם מירונה. מהדבר הזה מייצרים 1.25 מיליון טון בשנה, כי האהבה הקולקטיבית של כולנו לאוכל ולגנים מלבלבים מייצרת כמות אדירה של חומר אורגני מיותר. מיותר, כזה שגורם לחקלאים, ליערנים ולמנהלי מחלקות תברואה בערים כאב ראש רציני. חלק גדול, גדול מאוד מהחקלאים, מעביר את כאב הראש הזה למישהו אחר באמצעות שריפה של גזם. פשוט שורפים את הגזם בשדות. זאת פעולה לא חוקית ומייצרת זיהום אוויר כבד, כבד מאוד בארץ. דיילת הפיחום החיננית שלנו מדגימה קצת מזיהום האוויר הזה. זהו, עכשיו, חלק גדול מהגזם כאמור נשרף, חלק אחר מהגזם זה שיתרת הגזם החקלאי פלוס הגזם שמגיע מהיער, מהעיר ומהכפר, משונעים ומרוסקים במגוון שיטות, יכול לחבות, מי ששאף שאף, מרוסקים במגוון שיטות, והרסק מנותב בין 4 פתרונות אפשריים שקיימים בארץ. הראשון זה חיפוי קרקע, בגינון, ברפתות, בלולים. השני זה ערבוב עם חומר עטור בשביל לייצר קומפוסט. השלישי זה שריפה לייצור קיטור והסקה. והרביעי זה התמנה, התמנת גזם שהיא לא חוקית וגם מאוד מאוד לא הגיונית, אבל היא תופעה רחבת היקף בהחלט. עכשיו, פירוליזה זה פתרון שתופר עבור הגזם גורל הרבה הרבה יותר טוב מהגורלות שתוארו, כזה שמפחית את זיהום האוויר, מטייב קרקע בשדות ובגינות, והופך על פניו את סיפור גזי החממה, כך שמקום לפלוט פחמן לאטמוספירה, קולטים אותו ומקבים אותו בקרקע למשך מאות שנים. כמו האינדיאנים. האילוסטרציה הזאת מראה איך גזם שנמצא במסעית הופך בסוף לביופחם. פירוליזה היא בעיקרה פירוק טרמי, פירוק בחום. כל חומר אורגני שנחשף לחום ללא חמצן יפלוט מתוכו גזים שיש להם ערך אנרגטי והתפחם. יש לפנינו מתקן פירוליזה לדוגמה, שבתוכו יש תא סגור עם רסק עץ שמתחבר לצינורית. את הצינורית הזאת אנחנו מכניסים לתוך תא שריפה, יכול לעמוד אם לא רואים שם בשורות האחרונות, ואנחנו מדליקים בו אש, פעם האש תיוצג על ידי צבע כתום, תזרקים פנימה קליפות תפוזים, ובאמה, הנה יש לנו אש בוערת, אנחנו סוגרים את המתקן, ומחברים ככה שהצינורית מזרימה את הגזים לתוך האש. כלומר, העץ מתחמם בתוך תא סגור, פולט מתוכו גזים, גזים פירוליטיים, והגזים מוזרמים חזרה ומזינים את התהליך. במקרה הכינון הוא מראש את התוצר שמתקבל אחרי כמה שעות של תהליך, זהו הפחם. והפחם הזה, ברגע שמכניסים אותו לקרקע, קוראים לו ביופחם, או בלעז ביוצ'ר, והוא תוסף קרקע מעולה. מעולה. את ההסברים המדעיים לסיפור העתיק הזה מהאמזונס מספקים בעשור האחרון חוקרים מהטובים בעולם באוניברסיטאות ומכוני מחקר, כולל צוות חדור ונחוש ומוצלח מאוד במכון וולקני. לתאר בשני משפטים מה זה עושה בחקלאות מתוך מאות מחקרים ושימוש הולך וגובר בביו פחם לחקלאות, לגינון ולטיור קרקעות, אני אגיד שבעצם הנקבוביות הגדולה של החומר היא זו שמאפשרת לו לקלוט ולשחרר בצורה מבוקרת מים וחומרי הזנה לשורשים שנמצאים מעליו, ושהמטען החשמלי שלו מושך לתוך החללים האלה מיקרואורגניזמים, פטריות וחיידקים מועילים שמתנחלים בתוך החללים האלה ועושים שם את פעולתם הטובה לצמח. עכשיו, ככה זה נראה, תוסף קרקע מצוין, יש לנו פה שורשים של צמח אל מול הביקורת והשורשים של צמח שגדל בתוך ביופחם, הרבה יותר רחב, הרבה יותר טוב. החומר הזה מעניק לצמחים עמידות סיסטמית בפני מחלות, ויש לו תועלות רבות שעניינם בכנסים חקלאיים ופחות בכנס הזה. הנה מתקן הפיחום שלנו בכפר הנוער עיינות שליד נס ציונה. נאור, מקווה שזה לא מייצר לך צרות מסוג מסוים. תא השריפה, בתוכו נכנסת עגלה מלאה בשני קוב של עץ, והנה הפריקה של התוצר בסוף. התוצר בסוף נראה כדלקמן, חומר שחור, יציב, שאפשר להוסיף אותו לקרקע ולעשות איתו דברים טובים.
הפעולה של הכנסה שלו לקרקע היא הפעולה ההפוכה להוצאת דלקים בקליפת כדור הארץ. פה בעצם הופכים את הסיפור. במקום לפלוט גזי חממה, קולטים אותם ומקבים אותם. החומר הזה נקרא קרבון נגטיב, ויש לזה משמעויות גדולות בניסיון להתמודד עם שינוי האקלים. נקפוץ רגע לפני סיום ברשותכם לסטוקהולם, בעיקר בשביל לראות איפה העיר והקהילה והביופחם מתחברים. סטוקהולם הכריזה על עצמה כקרבון סינק, עיר שאוגרת או קולטת גזי חממה. מה שהם עושים שם, הם מאפשרים לתושבים להגיע עם הגזם מהגינות שלהם לתוך מתקן פיחום מרכזי, ולקחת הביתה ביופחם להשבחת הגינות שלהם. בד בבד, המתקן הזה גם מייצר חום שיעורי שמשמש להסקת בתים, זה החיצים האדומים פה. 80% מתושבי העיר הזאת הביעו רצון ונכונות לבצע צעד מעשי או צעד מעשי נמשך במסגרת ההתמודדות עם שינוי האקלים, והעירייה הנגישה להם את האפשרות הזאת באמצעות מתקן פיחום. אפשר לראות, זאת לא טכנולוגיה לגמרי נקייה, אבל היא מחליפה זיהום אוויר הרבה יותר כבד, והיא באמת מחזירה פחם לקרקע. יש איזו אמירה שאומרת שעצים וצמחים בשנה הראשונה לחיים שלהם כמו ילדים, קשה להם יותר, ואנחנו רואים שביופחם עוזר מאוד לצמחים להיקלט בקרקע. גם בקהילות שלנו, יש את שלושת המרכיבים הדרושים לביצוע מהלך כזה. המון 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 גזם עירוני שעולה המון המון כסף לטפל בו במידה והטיפול לא נעשה בגבולות העיר, וברוב הערים והיישובים בארץ זה לא נעשה בתחומי היישוב. הרבה מאוד גנים וגינות ושטחים שעליהם מגדלים מזון, והכי חשוב, תושבים, בני אדם שבגדול היו מעדיפים לחיות במקום עם אוויר יותר נקי, עם מזון יותר מקומי ומקיים, עם יציבות אקלימית ועם מעורבות אישית וקהילתית, כמו ששמענו בפאנל הקודם. הביופחם יכול לשמש פתרון אמיתי ורחב היקף לבעיית הגזם בישראל, ולשמש לטיוב קרקעות גם בחקלאות, גם בגינון. אני מזמין את מקבלי קובעי המדיניות ברשויות לקחת אחריות יותר גדולה על הגזם שנוצר בתחומם, ולייצר יחד עם התושבים פלטפורמה שתאפשר לכולנו לעשות צעד אקטיבי, טוב ונכון. תודה רבה.